קצת להסביר מה אני עושה. אני עושה מחוך. מחוך מחובר משני שכבות. אוקיי, יש לו שכבה עליונה ושכבה פנימית. זה יהיה מחוך קל, והמסילות האלה, המסילות, זאת אומרת, התפרים האלה זה בעצם מחנה למסילות. אוקיי? כל תפר מתחבר לתפר הזוגי שלו, מהצד השני. פה קצת יצא, אבל לא נורא, כי יש לזה עוד שכבה. אוקיי, אז עובי של, של המסירות האלה, כן? הוא בגדול מתקרב לסנטימטר. זה משהו כמו 8 מילימטר עובי, ואני יכולה להכניס לי פה בעצם בלן פלסטיק, אוקיי? ככה אני עושה את זה. פה יש פתח. והוא נכנס פנימה. אני אשתמש בעצמות יותר דקים. Thank you.
בואו נמשיך. יש פה קאפ שתפרתי עכשיו, ואני הולכת לתפור את השני. לקאפ הזה יש עיבוד מיוחד. אוקיי, ככה הוא נראה מבפנים וככה הוא נראה בחוץ, והחלק הזה אפשר לקפל. אוקיי, ועכשיו אני הולכת לתפור את הזוג שלו ואתם תראו. נשאר פה פתח שלא תפרתי, זה בכוונה כדי שאני אוכל להפוך, אוקיי, ולעשות תפר השכבה לאזור הזה, כי אני רוצה שהקאפ שלי יהיה נקי מבחוץ. אוקיי, אני רוצה שהלבן יצא החוצה, שירו אותו, אני רוצה להסתיר אותו, לכן אני עושה פה תפר השכבה. אבל בגלל שסגרתי פה את הפינה הזאת, כי זה היה הכרחי, הפינה הזאת, כן, זה הולך להיות נקי. החלק הזה במחוך הולך להיות באוויר, זאת אומרת אין לו עיבוד כאן חוץ מהביטנה, לכן זה תפור בחלק הזה וקשה להיכנס, אוקיי? קשה להיכנס לכאן עד הסוף לעשות תפר השכבה. אבל בגלל שאני משרה פתח, אני עדיין יכולה להגיע לכאן, אוקיי? עם המכונה, עם התפר. אני צריכה לסיים אותו פה, לפני הפתח, ואחרי זה אני סוגרת את הפתח. הנה. אני הולכת לתפור את זה עכשיו, ואתם תבינו על מה אני מדברת.
התפר נעשה בפנים, ויש עדיין כניסה. עשיתי כאן השכבה. רגע, איפה היא? פה. ופה יש עדיין הפתח הזה הקטן, שדרכו, שהוא אפשר לי בעצם לעשות את ההשכבה. ברגע שאני עושה השכבה והופכת את הקאפ, הוא לא מתקפל בחזרה. אוקיי, זה הרעיון של התפר ההשכבה. ותכף אני הולכת להפוך את זה ולסגור אותו. הנה, בצורה כזאת. הפכתי וקיפלתי את התפר שלי הקודם לכיוון הזה, ואני הולכת לסגור את זה עכשיו. ככה הוא נראה, וזה הזוג שלו, הנה הם יפים ביחד, זה הולך להיות ככה. בתוך המחוך. זה השלב הבא. טוב, עכשיו אני ממשיכה לתפור את החלקים. כל חלק בתור שלו ולחבר בין התפרי, בין התוספות תפר בעזרת התוספות תפר אני יוצרת מסילה שבתוך המסילה אני רוצה להשחיל עצמות. כזאת זה מתבצע, זה החלק התואם שלו. והנה, עכשיו אני הולכת לתפור את הזוג, זאת אומרת הביטנה. מחבר בין הביטנה לחלק העליון. ממש ככה. כן. רגע, מקודם רציתי לעשות השכבה. זאת בעצם הסיבה למה אני לא עושה את ארבעתם ביחד,
בת אחת. כי אני רוצה לעשות ביטנה חלקה. אני עושה בתוך הביטנה תפרי השכבה. אוקיי, ואחרי זה אני מחברת ביניהם. אוקיי? צורה כזאת. כל אחד בתור שלו. ככה מתחברים כל החלקים לפי הסדר. את התפר ליד ההשכבה שעשיתי, כי כבר עשיתי השכבה ואז התפר התקצר לי קצת, יהיה יותר קטן, אבל אני עדיין רוצה לחבר אותו. ואני עושה תפר נוסף כדי ליצור מסילה ממש בקצה של התוספת, בצורה כזאת. אמרתי כבר שהעצמות שלי מאוד דקות, בגודל של 4 מילימטר, וזה מאפשר לי להשחיל אותן בתוספת תפר שהיא ממש קטנה, ככה. אוקיי, אני חיברתי עכשיו את שני אלה. זה הולך להיות הגב כבר. אתם רואים? זה הביטנה. אוי, סליחה. כן. זה העליון. ככה כולו. אני הולכת לאבד. בדיוק באותה צורה. עכשיו סיימתי לתפור את הגוף של המחוך. ושימו לב שכל חלק מחובר עם התואם שלו בביטנה. הנה.
מתארים ביחד. כולם. ולכולם יש בפנים מסילה שהכנתי לעצמות. אוקיי, פה אפשר לראות את זה. מקווה שרואים טוב. הנה. עכשיו אני אחבר את הסגירה של המחוך, ואחרי זה אני הולכת לאבד את החלק העליון עם סרט האחסון, ואז אני אוכל להשחיל את העצמות. כן? אפשר גם לתפור אחרי זה את הקאפ, לסיים את כל החלק העליון של המחוך, לעשות כאן עיבוד, שזה הפתח פה בחזה, בחזייה, כן? כאן הולך להיות עיבוד בסרט האחסון. זה קאפ שהחלק שלו תלוי באוויר ויוצר כאן מאוין כזה. אוקיי? ואחרי שאני אשחיל את העצמות, אני אוכל לסגור את הלמטה שלו.
אוקיי, אני ממשיכה לתפור את המחוך שלי ואני מזמינה אתכם לראות מה אני עושה הלאה. כרגע אני רוצה לגזור סרט אלכסון מהבד שאני תופרת ממנו, שזה הבד הזה. לבד הזה יש לייקרה, זאת כותנה עם אחוז קטן מאוד של לייקרה, ואני אשתמש במכשיר הזה ליצירת סרט אלכסון. האוביס של הסרט שאני צריכה אני כבר בדקתי. אוקיי, זה מה שאני הולכת לעשות. זה יהיה סרט ממש דק, ככה הוא יראה בסוף. אוקיי, אז זה סרט דק, זה סרט בעובי של 2 סנטימטר, אולי טיפה יותר, כן, 2.5 סנטימטר, 2.5 סנטימטר. ועכשיו אני צריכה לדעת מה האורך של הסרט. אז אני מודדת את החלקים שאני הולכת לעבד עם הסרט, זאת אומרת את הקווים שלי, כן? יש לי פה פעמיים 33, כי זה יבוא משני הצדדים. אוקיי, כולל תוספת תפר. זה יהיה פעמיים. ויש לי גם את החלק התחתון, שהוא קצת מעוגל. רואים את זה נכון? אני קצת אתקרב. אז אני אמדוד גם את זה, כולל תוספת תפר. אני כמובן אעשה עם אקסטרה, שיהיה לי מספיק, שלא יחסר. אז יש כאן 92, ופעמיים 33, בוא נגיד 70, פלוס 90, זה 1.60 מטר אני צריכה. אז בגלל שיש לי פה פינה, זאת אומרת, זווית 90 מעלות, היא תמיד מתחילה מהחלקים הקטנים, אז אני פשוט אגזור לעצמי פעמיים את ה-35 שאני צריכה. אוקיי, רגע, איך זה הולך? ככה. ככה זה הולך. מודדים ב-45 מעלות. כמה נכנס פה. יפה. אני יכולה להתחיל ממש מההתחלה. ואני אסרטט. אני אסרטט 2.5 סנטימטר. אני צריכה 3 כאלה. רצוי שהאחרונה תהיה שלמה, זאת אומרת הסרט האחרון, החתיכה האחרונה צריכה להיות ארוכה, 90 סנטימטר. כך שאין לי ברירה, אני צריכה להיכנס יותר לעומק. אבל אני בסדר, כי אני הולכת להשתמש בסרט הזה עוד. הנה, זה הרוחב שאני צריכה. ממש פה. שניים קטנים אני אגזור מפה, ואז אני אגזור עוד חתיכה מכאן. אני לא אוהבת שהסרטים מחוברים באמצע, תמיד אני גוזרת חלקים שלמים. זה הגודל. מקווה שרואים מה שאני עושה. וחמש מעלות. צריך להיות ממש מדויק ב-45 מעלות. הנה.
למעשה יכולתי להשתמש בסרט אלכסון שחור, סטן או לבן, סטן, אבל אני לא ממש אוהבת את האפקט של סרט אלכסון הקנוי. לדעתי הוא קצת מוזיל את הבגד. אז אני מעדיפה להשתמש בסרט שעשוי מהבד. ואני ממשיכה לגזור. פה נשארת חתיכה מאוד גדולה שאני כאילו לא משתמשת בה, אבל בסדר, אני אשתמש בה למשהו אחר, לא נורא. עדיף שהבגד יהיה עשוי כמו שצריך, מאשר ואני אעשה חלקים מחוברים, מה שאני לא אוהבת לעשות. טוב, זה לפעם הבאה. להשתמש בלמטה של המחוך, בקו התחתון. הנה. טוב, זווי אותה אליהן בהם צורך. גוזרים אותם. גם פה. זהו, עכשיו אני מוכנה לתפור, ורציתי עוד כמה דקות לדבר על הדבר הזה. שימוש בו מאוד מאוד פשוט. מכניסים פנימה את הבד. אם הוא לא עובר, אפשר לקחת מחט. או דוקרן, למשל. ולהוציא אותו בצורה כזאת. הנה מה קורה את זה. עכשיו צריך לסדר את זה ישר, שלא יצא עקום. והנה, בצורה כזאת אני הולכת לגייץ את הסרט. ואז סרט שמתקבל, תופרים אותו, הוא יוצא כמו סרט אלכסון. צורה כזאת. אז בואו ניגייץ.
עכשיו תפרתי קאפ. כמו שכבר אמרתי, המחוך הזה הוא בנוי כך שהקאפ שלו חלקית תלוי באוויר. לא בדיוק באוויר, כן, הם מתחברים באמצע בתפר. פה אני אשים איזה פפיון או משהו, אני לא החלטתי. אבל בגדול זה הרעיון, אוקיי, שיש כאן סוג של מחשוף. והקאפ, חוץ מזה שהוא מחובר עם התפר, כן, שרואים את זה עכשיו, הוא גם יהיה מחובר עם סרט תעלה. אני לא אכניס פנימה ברזל או משהו כזה, הוא יהיה כמו שהוא, אבל אני חייבת לחסות את זה, והדרך היחידה שאני יכולה לעשות את זה זה סרט תעלה. אוקיי, בהמשך אתם תראו על מה אני מדברת. בינתיים אני צריכה לחבר את הקאפ השני, בדיוק באותה צורה, סימטרית, כן, שהם ייצאו אחד מול השני. ושהכל יהיה יפה ביחד. טוב, אני תפרתי פה סרט תעלה ולא אהבתי את זה, לכן אני משנה את דעתי, אני עושה פה רק סרט אלכסון שמכסה את התפר, ועכשיו אני הולכת לתפור את השני. הנה, הכנתי סרט אלכסון, כן, 2.5 סנטימטר. עם המכשיר הקטן שיש לי, אני אראה לכם אותו לפני. וזה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. לתפור על החיבור בין החזייה לגוף. על תפר, על תוספת תפר. תוספת תפר גזורה לחצי סנטימטר כאן. כדי שזה יהיה נקי.